בוכה, איך זה קרה לו כזה דבר, הוא שואל מה הוא יעשה. הנה הוא, הרב רוצה לראות אותך, הוא ממש בוכה בדמעות בבית, בשבת הוא בוכה, איך קרה לו כזה דבר. יאיר אבל יבש, הוא לא יודע איך להגיע אליו הביתה, הוא שתה חס ושלום לא במזיד. מה הוא צריך לעשות? שיקבל על עצמו? הרב אומר תקבל על עצמך, לא להרבות בכללי, בחיים. מביא הרבה עבירות. זה מביא הרבה עבירות? הרבה יין עושה, לשון המשנה בסוטה. הוא לא שתה בשביל צטלה. ש? תשמע פה מהרב הבדלה עוד הפעם. אבל הקבלה שהרב אמר במקומה עומדת? כתיקון. מאוד גדולה. מאוד גדולה? הקבלה הזו היא טובה לך לחיים.